סגולה מאוד, סגולה גדולה מאוד לפרנסה, זה להגיד את ברכת המזון בתוך כוונה. וטוב גם לשלב איזשהו ניגון קל בתוך האמירה של ברכת המזון. על ידי הכוונה והניגון והשמחה בברכת המזון, אנחנו פותחים שערים גדולים מאוד של שפע בפרנסה. ושמעתי בשם הצדיקים שאמרו שמי שמקפיד לכוון בברכת המזון, לא יחסר לו מזונותיו לעולם. אכן, אחת העצות בקשיים, במציאות שלנו שאנחנו מתמודדים עם קשיים כל כך גדולים בפרנסה, אחד העצות זה להגיד אמירת המזון בכוונה. עוד דבר, עוד נקודה שקשורה לברכת המזון, זה שאדם נוטל ידיים לקראת ברכת המזון, וכן בבוקר, בשפע, על ידי זה גם כן הוא ממשיך את ההרחבה בעניין הפרנסה. לכן שתי עצות לעניין הפרנסה זה נטילת ידיים בשפע ואמירת ברכת המזון מתוך שמחה, מתוך ניגון ובכוונה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.